לב סולח, כתבה ריקי זקן. יש לי לב סולח, את הכעס ליבי שוכח. ליבי מלא סליחה, אין מקום שכעס אשמור לך. ליבי מלא שמחה, בשבילי ובשבילך. יש לי שיר בלב, על חברות טובה. יש לי בלב, אהבה. בליבי שמחה רוקדת, בליבי הסליחה, היא הכוכבת המזמרת. יש סליחה בליבי על כל הדברים, יש מקום בליבי לשירים. כי יש לי לב השוכח ריבים. יש לי לב סולח,